אני אשאל אתכם שאלה. לאדם הראשון היה ספק אם לקחת את חווה או לא? מה אתם אומרים? אולי הוא ימצא מישהי אחרת? אין בשוק כלום, אח שלי. זה מה יש? הוא הכי מאושר בעולם. אתם יודעים למה? אין מבחר. אחד בא לחנות, מה יש לך? זה מה יש. אתה רוצה לבחור? מה יש לבחור? זה מה שיש, אז מה יש לבחור? זה מה יש, תגמר. אז שאין ברירה, לוקחים מה יש. אני רוצה להגיד לכם, גם היום, פעם שהיינו ילדים, בר מינן, בר מינן, הטלוויזיה הזאת זה חורבן העולם. אבל אני אומר, אפילו הטלוויזיה פעם שהיינו ילדים, זה היה טלוויזיה אחרת. אבל גדולי ישראל ראו בעיניהם, בעיני רוחם, בקודש שלהם, לאן זה יוביל, עברו טלוויזיה, חרם חמור עשו על זה. מדוע לאן זה ייקח את האנשים? ואנשים אמרו, אז שטויות, מה יש בזה? אז פעם היה טלפלא וקשקשת, בזיק ויויו, מי שזוכר, הדבורה מאיה, בלבולי מוח, כל מיני שטויות, טלפלא, חביטוש, פיסטוק, היה צריך שתמרי הנגר, יש לו סיפורים יותר עם מסמרים, אני יכול להשאיר את כל השירים שלהם בעל פה, אני זוכר את המדה ומתקז לך, אתה רד לי למוח. הייתי בתוך זה, אבל אני שואל שאלה אחת. אז היה ערוץ אחד, וגם זה בקושי. היית מדליק את הטלוויזיה, היה לוקח זמן, צריך להתחמם, צריך להגיד אנא בכוח 7 פעמים. אתה רואה נקודה באמצע, חכה זה יתחמם, חכה. חכה, צריך לשים צ'וק. פתאום, נדלק הטלוויזיה, אתה רואה, שלג על כל המסך. רגע, תכוון את האנטנה, ימינה. לא, לא, טיפה. שמאלה, תרים למעלה. זהו, מה תזוז? מה תזוז? אני רוצה... שם, שם! זה היה בכל הבתים, טלוויזיה כמו אוזניים של חמור. העשירים, היה להם אנטנה מרכזית, מי שזוכר זה העשירים. מה יש לכם אנטנה מרכזית בבניין? לא! היו עושים ככה. כמה ערוצים היה? אחד. אז זה מה שראית, נהנית. כביכול. היום, לא יודע כמה, 100 ערוצים, 150, כמה יש? 500! אני יושן בעמידה, 500! אתם יודעים איזה כאב לב? רגע, רגע, מה הפסדתי שם? רגע, אולי שם יותר טוב. ואולי שמה, בואי נה, החיים שלך, והיו חייך תלויים, בר מנן, הוא לא יכול לנות בכלום, כל הזמן אולי שם, ואולי שם, ולך תדע, אולי הסרט הזה יותר טוב. בואי נה, חתיכת מסכן, חתיכת מסכן. פעם, איך אמר לי ציון שיהיה בריא, וואלה, לתימנים היה תפריט אחד. מה אוכלים? או מרק, או מרק, או מרק. שווה, זהו. אני רוצה להגיד לכם, זה הראש הכי גדול בעולם.